רציתי מאוד ללמוד את הקולנוע, אז לא היה בארץ ולא היה מי שיודע לכוון אותי לאן ללכת. אז התחלתי לעבוד במסעדות בתל אביב. והיה אז להגיע לקולנוע משהו רחוק מדי. נתפסתי ונשפטתי למוות. ישבתי 14 שנים בכלא. שוחררתי בעסקת חליפין, העסקה מפורסמת עם אחמד ג'בריל, ומאז אני חי בטירה. אני צריכה לפחד ממך. לפחד ממני? בתור בן אדם? בתור איש פוליטי, עם הרעיונות שיש לי. כן. כל מי שחושב את עצמו שמגיע לו לשלוט בי, הוא צריך לפחד ממני. החלק הזה יכול להתאים לחולצה שלי, לא? לא, באמת, אני לא מתרצה על הדברים האלה. זה חלק מהחיים שלך, מתעדים אותך בזמן הזה. כן, אני... אולי נבחר עוד רקע, טיסה, לא רואה את עצמי כל כך חשוב. לקח אותך, היית בניו יורק? לא, ואני לא מתכוון גם להיות. היית במכה? חס ושלום. בישראל היית? לא, לא מכיר. אני בפלסטין, אם אתה קורא לזה ישראל, מה היה שלך, לא שלי. אבל אין לי פה של הכרמים וטעינים. לא נורא, מה שיש. מחפש אולי רקע קוסמוס, מהירח, חלום. לא, לא, אני מסתפק מה שיש. אתה לא עושה לחלום? אתה לא חושב פעם להיות פה חללית ככה, לחלום בחללית? לא, לא, לא היה לי את זה. אני חלם בדבר אחד. מה? מתי לשחרר את העם שלי מעול הכיבוש, זה החלום שלי. אין לי חלומות אחרים. אנחנו מדברים על הצילומים על רקע. אין לי חלומות אחרים, זה החיים שלי. ריאד ויוסוף, שני גיסים שנולדו וגדלו בטירה שליד כפר סבא. יוסוף שוחרר מהכלא ב-1985. לאחר שחרורו, הוא גר בתל השומר, שם נולדו שני ילדיו. היום הוא מלמד בני נוער שחמט בטירה. לריאד חנות צילום ממרכז טירה, בה עובדים גם אשתו וילדיו. נען, אשתו של ריאד, היא אחותו של יוסוף. יש לי חלום לנסוע ללמוד בימוי באנגליה, לעשות סרטים ולשמר דברים. בת כמה טירה? ב-350 בערך. לפני 50 שנה, כשהיית בן 10, איך אתה זוכר את טירה? בחורף היינו גרים בו, בקיץ היינו גרים באדמות שלנו, בבצרה שם. אבל כשאתה זוכר את אבא שלך, סיפר לך על הטורקים שהיו פה בארץ? כן, היו. לאנשים שנכחדו מהעולם, מה הם עשו? ובסביבה שלי, שאני יושב באותו בית, שאני זוכר את הסבא שלי, והסבא שלי, לא הצלחתי לצלם אותו, כי הוא נפטר כשהייתי בגיל קטן, אבל את הסיפורים שלו אני זוכר. ואני לפעמים תופס מצלמה, מתעד אנשים, מצלם אותם, ומקליט, אוסף חומר, ולא יודע מתי ייגמר. אולי עוד שנה, עוד שנתיים. בינתיים צריך להתפרנס, אז מתפרנסים גם מצילום. اقعد هيك اقعد هيك ايوه طلع علي يلا اضحك يلا اضحك شوي انا بدي اضحك شاطره يلا يلا طلع حسن כל דמות של ילד, כל דמות של איש, היא שונה. היא דמות אחרת לגמרי. פעמים אנשים רוצים לתעד את עצמם. תמיד יש להם חשש, רוצים לראות יותר יפה. רוצים לראות שוני מה שהוא רואה את עצמו מהמראה. לפעמים אנשים שרואים את התמונה גם לא מאמינים לתמונה, שבאמת זאת התמונה שלהם. איזה דמות הוא רוצה להופיע בתמונה? האם הוא רוצה את עצמו בהיר? האם הוא רוצה את עצמו קונטרסטי? האם הוא רוצה את עצמו טבעי ביותר? ואף אחד לא רוצה את עצמו טבעי.
אז אני צריך לדעת מה הם רוצים בלי שידברו. צריך להגשים להם פנטזיה. יוסף, ערב טוב לך. ערב טוב ומבורך. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה עם תשובה כנה. שאל בני בנען. אני רוצה לשאול אותך ולתעד את זה. תתעד. כמה שנים ישבת? 14. ואיך עברו אותה 14 שנה, אתה זוכר אותה? או שזה דבר בלתי נשכח? ודאי, זו חתיכת חיים שהכי חשובה בחיי בן אדם בגיל 20 עד 35. זו תקופה הכי יפה. סבלת. אני אוהב את העם שלי, אוהב את המולדת שלי, ומתוך בחירה, גם מחר, בגיל 50, אין לי שום בעיה לחזור על אותו דבר. הנה התמונה של אבא שלי שהיה צעיר. מה את חושבת על זה? אין לי מה לחשוב על זה. כי מה שאני חושבת זה חיי הכלא. זה מה? חיי הכלא. הוא היה בכלא. אז אני זוכרת את זה שאני רואה את התמונה שלו שהוא צעיר, שהיה צעיר, הוא היה בכלא. אז בגלל זה שאני רואה אותו צעיר אני נזכרת בזה. בגלל זה אני גם לא אוהבת את התמונה. וכמה היית שם? 69. 19. 19. ומה זה הפוזה של הידיים? כן, אמרתי, כל הכבוד, היא שמה לב לפרט הזה. אני אפשר מחבק להוריד את את המולדת. התמונה? היא בלב. זאת תנועה של חיבוק מולדת. כן. זאת הרגשתי. אני, מאז שאני זוכר את עצמי, אני מעורב. אכפתי. כן. כי הדוד שלי נהרג ב-48. אבי נפצע ב-48. כך שהמשפחה חיה את המצב, את הכיבוש. אנחנו סבלנו כאן ממשטר צבאי. כן. אנשים פחדו מצבא, פחדו ממשטרה, פחדו ממשמר גבול. ידענו שזה לא אנחנו. זה אויב. מתנכל לך. ובאמת, היינו צעירים, יורדים בכרמים. היו פוגשים אותנו לפני רדת החשיכה. באמת, מטרידים אותנו, במשמר הגבול. אם זה מכות, אם זה צרחות, אם זה... אז ידענו מי זה האויב. בגיל צעיר. יש כאלה שזה הופנם אצלהם, יש כאלה שעברו על זה. אני מאלה שלא מוכנים לעבור על זה. למה שמת איתו את העיתון? הם עדי? כן. תסתכלי, אולי תדעי. אני יודע שזה בגלל המודעה, נכון? אתם קוראים עברית, נכון? תקראו מה כתוב שם בעיתון. אולי תקרא אולי זה אתה. ניתן שנייה. כן. כן, ביום המות נוסף בשטחים, הרוג בעזה, פצועים ברצועה ובעיירה עראבי בשומרון. כן. כן, וילד חדש נולד. קוראים לו עדי מנסור. זאת אומרת, על אף ההרג והסבל, החיים אבל נמשכים. מה כל כך מיוחד בכתבה שיש בעיתון? שאתה שמת אותה לא, בתמונה מרוכזת עם ילד קטן. כן, אז זהו. לדעתי זה מוזר שדווקא על תינוק הוא יבוא וישים את התמונה הזאת ואת העיתון הזאת ואת המודעה, את המודעה עצמה. לולי גזרת את המודעה והלבקת לו ככה. ואפילו למה הוא לא שם עליי משהו אחר? דווקא את המודעה הזאת. טלי, אתה גדול. אני נראה כמו נער עיתונים בתמונה. השתחררתי מהכלא חסר כל, התארסתי עם אחות בת טירה, שהייתה לדירה בתל השומר. נולדו לנו 2 ילדים שלמדו בגן שם. כשהגיעו לגיל כיתה א', עברנו לטירה.
קהילת הילדים באמת הטרידה אותי לא פעם. איך הם יספגו תרבות מסוימת והצטרכו לשנות כיוון אחרי תקופה מסוימת. ולכן דאגתי באמת שבתל השומר התנהגו בדיוק כמו בתל השומר. הילדות שלנו בסך הכל הייתה נפלאה. אבל מה? עכשיו באתי להבדל בין טירה לבין תל השומר. בטירה החיים קצת יותר קשים משם. כשהגענו לכאן היה מאוד מאוד קשה להשיג חברים. אבל שם התיידדנו איתם כמו שאני לא יודע איך, אבל התיידדנו איתם ישר. שם גדלתם יחד כאן, נחתתם על הילדים, חשבו אתכם ליהודים בהתחלה, נכון? נכון, עד עכשיו. התחילו לרדת עלינו ולהגיד אתם יהודים, תלכו, לא רוצים אתכם כאן. אז יש סיבה שאין לכם כל כך הרבה חברים. בערבית קוראים לי רוואן, אבל החברים שלי קוראים לי רואן. שם קוראים לי עדי. עדי. כאן קוראים לי עדי או עודי. ומה אתה מעדיף? עדי. יש לי חבר שקוראים לו קובי. הוא החבר הכי טוב שלי, הוא חבר ילדות שלי. אנחנו כמו אחים, מה שהוא עושה, אני עושה. מה שהוא אוהב, גם אני אוהב. אנחנו עושים הכל ביחד. היינו עושים. אני לא יודעת למה, אבל אני חושבת שאני יודעת עברית יותר מערבית, ורוב המילים אני, למשל, אני אותו מוציאה הדבר. פתגם חצי בעברית. גם אני. יש מילים שאני לא יודעת מדברת בעברית, אפילו עם אבא ואמא. כולם אומרים שהערבים נמצאים בדרגה יותר נמוכה. זה נכון, לדעתי. החיים שלכם יותר טובים מהחיים שלי. איך? אתם יותר חופשיים. מה זה חופש? לעשות מה שאתה רוצה. שאתה תהיה ציפור חופשית. ללכת איפה שאתה רוצה. לעשות מה שאתה רוצה. לדבר על מה שאתה רוצה. לעשות מה שאתה רוצה. הכל איך שאתה רוצה. לא איך שאחרים יקבעו לך. אני לא אוהבת לחלום על העתיד. למה? כי כבר העתיד נראה לי רע. לא יודעת למה. למה? אם מילדות לא כיף לי, אז איך יהיה העתיד שלי, שאני אהיה גדולה, איך יהיה העולם? אצלכם, אני אומר לך, יותר חופשי. זהו, סגרנו את העניין. אצלכם יותר חופשי והחיים יותר טובים לדעתי. לא יודע מה האחרים חושבים, ולא אכפת לי מה האחרים חושבים. אני אומר לך את דעתי, לדעתי, אתם חיים יותר טובים. יום הולדת שלך? 16? מי זאת? מי זאת? אחותך? את רוצה לכבות את הנרות? רק רגע. אתה מוכן? אתה מוכן? יאללה, תתחבו. תחג'י. يلا بوسي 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 ظل محلهم مع الجيش مش الجيش. אני רוצה להציג לכם את המשפחה שלי בהרכב מלא. כמובן, עבדכם הנאמן יוסף, שהוא מספר 3. נעם נדמה לי מספר 6. פהימי מספר 2. נעימי מספר 5. חיתם מספר 7. אמני מספר 4. ומוחמד מספר 1. שכחתי להגיד שהיא במקרה אשתו של ריאד, או שלא במקרה. يلا واحد اثنين אני מתחיל. אתה מהפכן או אתה רוצה להיות מהפכן? אני כן מהפכן בכל רמ"ח איבריי. מ-66 רואה את עצמי מרקסיסט לניסט הכי קרוב לחזית העממית לשחרור פלסטין. אתה מסתער שישבת על 15 שנה? מצטער? כן. על מה?
שהלכו לך 15 שנה? בשום פנים ואופן, אני מוכן לתרום עוד 40 שנה. מה קרה לך? עכשיו אתה מרגיז אותי בשאלה הזאת. בעצם השאלה, בעצם העלאת הרעיון בראש שלך. אתה מרגיז אותי. איך הארץ שלנו? ליחה. כמו וניציה. כמה זמן היית בוניציה? 12 שנים. ואיך ההנדסה שם הייתה? שם יש להם היסטוריה, ומבצעים את ההיסטוריה שלהם. אנחנו חייבים לבצע את ההיסטוריה שלנו, את הבניינים שלנו. עכשיו את הבניין שלי אתה תתכנן פה הסטודיו לפי המסורת שלנו או מסורת איטלקית? או תשלב את שניהם ביחד? הבעיה שאין לנו את המנטלית לקבל את ההיסטוריה שלנו. כולנו רוצים אחרי העמוד. אז אנחנו ניקח אבן ירושלמי, לא שיש, איטלקי. לא, חייבים לשים משהו, לשלב עם הישן ועם ההיסטוריה, עם האבן. אני אוהב את האבן. החנות הקיימת כרגע היא כולה 40 מטר. אנחנו 40 מטר ואנחנו הולכים להרחיב את זה עד 120 מטר, שזה בשתי קומות, וצריך לעשות לה חזית יפה, בסגנון אולי איטלקי, אולי מזרח תיכוני, חזית כניסה יפה, ובפנים גם עם דקורציה, שזה יותר אחרי תכנון העמודים. קומת קרקע למרחב. ואני סומך עליו כי הוא למד בוונציה והוא יודע לתכנן ארכיטקטורה יפה. هذا المنظر خلاص كفوة ראיתי אותה ביד הבית, צען בעיניים, עשינו הכרות, נגשים את ילדה, הולכים להורים, נגשים את ילדה, הם מסכימים, אני בסדר, ממשיכים הלאה. ואתה יכולת לבדש אותה לבד? לבד יוצאים לבד, אבל לא רב הזמן. מעטים, הם הולכים לבד זה מעטים, זמן מעט. אתם שומרי מסורת? בטח. מסורת זה מסורת אצלנו. נכון שיוצאים לבד, לא עולה הרבה זמן, מוגבלים בזמן. אני עצרתי כי הואשמתי בעזרה לבחור לשים רימון ממולכד בתוך אוטובוס. על זה אני עצרתי. והואשמתי כשותף. ונשפטתי למוות על זה. כיוון שהייתי באמת חבר בחזית העממית, אז הנחתי שחפשו אותי, יתפסו אותי. הואשמת או ביצעת? אני לא ביצעתי. ונכון שהייתי באוטובוס עם אותו בן אדם שהניח את הרימון, אבל לא ידעתי מזה, ממש לא. וזאת האמת. לא שאני מפחד או מצטער על משהו. הייתי מוכן לעשות את זה, אבל האמת לא ידעתי בכלל מהסיפור. ולא האמינו? איפה יאמינו לי? רצו הודעה, קבלו הודעה. لا لف هذا بتصور بيجيبوها היית יכול לשים רימון באוטובוס אזרחים? תראי, אם את שואלת אותי היום, בדיעבד, זאת אומרת, מאוד קשה לי. עם כל השכנוע הפנימי שאלימות גוררת אלימות. אבל בתור יוסף, אני באמת סולד מאלימות. לא אלים. פשוט ככה נוצרתי כנראה. אבל בזמנו,
אני מתאר לי שכן הייתי מסופר. ואני יושבת פה ומדברת עם מישהו שנתפס כמחבל. אני תופס את כל החיילים הישראלים כמחבלים. מחבלים בשאיפות הלאומיות שלי. אני לא מחבל. אני מתגונן. אני כל הזמן, מאז שנולדתי עד היום מתגונן. אני מותקף יום ולילה 24 שעות. אני וילדיי ואשתי וכל שכניי וכל העם הפלסטיני. משמדות החלומות שלי יום, לילה. משמידים אותם. אז איך אפשר לקרוא לי מחבל? בסדר, תקראי לי מחבל. אתה דוגל בהשמדת היהודים? חס וחלילה להשמיד עם? מה, אני נאצי? מי שדוגל בהשמדת עם ולא חשוב איזה עם, צריך להילחם בו. לא חשוב אם הוא פלסטיני או ערבי, לא חשוב מה. או אם הוא יהודי. אתה מקעקע יסודות של שלטון שנראה לך שהוא כובש. התקווה היא שתקום כאן מדינה דמוקרטית, חילונית, שלא יהיה בה סוס ורוכבו כמו שהיום. ואז תיפטר מעליה השאלה אם אתה יהודי או ערבי. וזה מאבק מוחות. זה מאבק שלי, ממש כמו משחק שח. אולי לא במקרה, אני מדריך שחמט. בא. נשמט. מת. כמה נעים להיות פה לבד, כמה שקט פה, רחוק מהעולם, שומעים את הציפורים, הכל. איזה שקט. משמאל קלנסווה, ממול טייבה, מצד ימין טירה, מערב הפורת, אני נמצא בין ענבים לתאנים, תאנים, בשילים, טעימים, עוד אחד. די טבעי, ללא ריסוס ולא כלום. אני פעיל בתנועה, שזו תנועת בני הכפר, שחרתה על דגלה לשמר את הזהות הפלסטינאית ולא לטשטש אותה, כמו שמנסה השלטון הישראלי, להסרל אותנו, מה שנקרא. אנחנו לא ישראל, אנחנו פלסטינאים ערבים, ולכן צריך מישהו שידאג לזה. אני מקדיש לזה כל חיי. יש מלחמת תרבויות. אתם כופים עלינו תרבות של המערב, מה שאנחנו לא רוצים. אני למשל לא רוצה את תרבות המערב. אבל בהתמודדות שלי עם הטלוויזיה, אני מפסיד. הלוואי שיכולתי להיות בטלוויזיה כמוהם, ככה אנשים. זה כיף, לא יודעת למה, כי אני רוצה שכולם גם יראו אותו בטלוויזיה. שאני רוקדת ושרה, אני הכי הרבה אוהבת לראות את שיחה סיסי, את הספייס גרל ואת הפייב, וגם את וויל סמית. אני דווקא הכי הרבה אוהבת את מייקל ג'קסון, וויל סמית ופייב. ולהקת הנסון. אני אוהב גם למשל את ארנולד שוורצנגר. אני רוצה להיות מדען בהנדסה גנטית.
אמא שלי עברה חוגים וזה דברים גנטיים, נמשכתי לדבר. אני מחנך את ילדיי בצורה דמוקרטית, לא אנרכיסטית, אמנם, אבל ממש דמוקרטית. ולא מנסה להשפיע עליהם כהוא זה, בייחוד מבחינה רעיונית או פוליטית. נותן להם להתפתח בצורה חופשית. ואני רואה אצלי בבית ממה הם מושפעים. תרבות מערבית. ברמת גן זה היה יותר טוב, יותר חופשי, ללבוש מה שאת רוצה. פה אסור קצר, מותר רק ארוך, וילדה בגיל שלי אסור לה ללבוש שורט על טיפו, אבל אני לובשת. ומה אומרים? כולם כמו שמסתכלים עליי, כמו שאני מישהו זר. אני לובשת מה שאני לובשת, מה אכפת להם? סתם, אני ככה רוצה להתלבש, מה אכפת לכם? זה הלבוש שלי, זה מה שאני אוהבת, זה מה שאני רוצה. פה יותר קשה להיות אישה, אני אהיה כל הזמן תפקידים, עושה מה שאחרים עושים, אבל זה יותר טוב גם להיות אישה. זה מה שאני יודעת על עצמי, קודם יותר יפה וגם יותר טובה. לפני החתונה ביום עושים מסיבת חינה. במסיבת החינה הזאת זה שמירה על המסורת שלנו. מה זה? סבתא הייתה עושה את זה, ואמא, אנחנו שומרים על זה. ואת החינה הזה אנחנו מציירים לה על היד פרחים ואת השם שלה והשם של בעלה בתוך הלב זה. מאחלים לה חיים שכל השמחה וכל הברכים. אז כשאני מציירת לה את הלב, אני כותבת שם את האות הראשונה של השם שלה ואת האות הראשונה של שם בעלה. אז זה בלב אחד, שהם יחיו כל כך באהבה. يا امي هيني مخداتي يا امي ودعتش رفكاتي يا امي هيني مناديلي ايما تخيني لي الكريوت شلي ايما اني لو نفرطتي مع حفيروت شلي ايما تخيلي لي المصباحات شلي ايما אני לא נפרדתי מהאוהבים שלי. אמא. עוד קיץ עבר, מגיע הסתיו עם רוח קרירה, מתחילים להכין את האדמה לדודולי סתיו, כי החום נגמר, וזה יופי שהולך להיות חורף ויהיה גשם. صح
מי הדמויות הנערצות עליי? כמובן ג'ורג' חבש, פידל קסטרו וחברו לנשק, צ'י ג'ווארה, לנין, ניגווין ניג'יאב, שהיה רמטכ"ל צבא וייטנאם במלחמתו נגד הכובש האמריקאי. אין סופר גדול כמעט שלא קראתי, מאמיל זולה עד די.אץ' לורנס, עד המינגווי, אבל אף אחד לא הצליח להשפיע עליי כמו הסופרים הערבים. ג'ובראן חליל ג'ובראן, בהתמרדות ללא גבולות כנגד המוסכמות של החברה, ובמרד של אבו אל-עלא אל-מערי על הדתיים, לא על הדת, על הדתיים והתנהגותם בחברה. מעולם לא הייתי איש דתי, וזה רחוק מאוד ממני. אני רואה בדת, תחילתה אולי הייתה מהפכה חברתית במובנים של אז. אולי היו לה כוונות טובות, אבל נוצלה על ידי אנשי הדת בצורה הכי מכוערת. גם אנחנו לא נקיים, האסלאם לא נקי. אנחנו כבשנו את ספרד, וקראנו לזה שחרור, שחררנו את ספרד. למה? בשם הדת. כמו שהיהודים היום עושים לנו בפלסטין, בשם הדת, מובטח לנו מאלוהים. כמו שהצלבנים כבשו את פלסטין בשם הדת. לעשות כל העוולות שבהיסטוריה, בשם הדת. הייתי רוצה לשמוע הסבר למושג ערבי-ישראלי, שזה בעיניי משולש מרובע. תסביר לי, מה זה ערבי-ישראלי? אני בעצמי לא יודע. יפה מאוד. למה אני לא יודע? אני שנסעתי למצרים, היה לי דרכון ישראלי. כן. השם ערבי. כן. הקצין שם רצה לשאול אותי, אז הוא אומר לי, איך זה יכול להיות? ערבי וישראלי. וחשבו ישראלי שזה רק שם יהודי. כן. באמת אני נדהמתי שקצין מצרי לא יודע מה זה ערבי ישראלי. ואיך אתה לא יהודי? אז הוא אומר לו, לא, אני מוסלמי. ואנחנו המיעוט הפלסטינאים שנשארנו באדמות שלנו. המלך עבדאללה של ירדן מסר אותנו במתנה לגולדה מאיר, כל המשולש. אם במצרים לא יודעים מה זה ערבי ישראלי, מה זה אני? כן, גם אני האמת לא יודע מה זה ערבי ישראלי. חוקה למדינה שלנו אין לה. יש לה מגילת העצמאות מ-48 שהתחייבה לפני כל העולם לתת זכויות לנו ולתת לנו חופש, והיא לא עמדה בזה. ואומרים עכשיו יש שלום. מה שהבטיחו לנו שהיינו קטנים. מי הבטיח לנו שיש שלום? ושאנחנו נגדל במדינה שוויונית. היהודים, חברי כנסת שהיו באים לכפר, שהיינו ילדים, והיו נאומים, אתם הגשר של השלום. אתה זוכר את זה בשנות ה-60, של המבייניקים. אני זוכר. ואיך התהפך הכל, העולם במלואו התהפך. פתאום שאתה יוצא מהכפר, מטירה, אתה חשוד. אז איפה הזהות שלי יכולה להיות? כי המדינה לא פותחת בנו בכלל, אז איך תגדיר נאמנות? ועכשיו שכבר מדברים על שלום עם הפלסטינאים, אותנו שוכחים, כאילו שאנחנו לא קיימים. ואני, מאז שאני הייתי ילד, רק רציתי שיקבלו אותי. שאני לא אהיה אזרח סוג ב' מן קרוב רחוק כזה. קמתי בבוקר, שתיתי חלב, ותראו איפה אני עכשיו. מבצע עשיר בבריאות. קנו 2 אריזות חלב תנובה מועשר. וילך, יבוא שמחה, ויבוא עצוב. ככה, יש הרבה בסרט. בסרט אחד יש הרבה רגש, עצוב. השאיפה שלי לעשות ילדים מקצוענים. כל המשפחה, אני מכניס אותם לאותו ענף של צילום, שאנחנו נמשיך להיות צלמים, נמשיך ללמוד,
אפילו לפתח, אפילו להמציא כמה צילומים שצלמים אחרים לא הוצאו. אנחנו עובדים, חושבים ביחד מה אפשר לשפר. גם אשתי, גם הילדה. יש לכם חברים ישראלים? כן, אני עובד בגרינברג, בני ברק. ואיך היחסים? בסדר, נורמלי. אחים, כבר אחים. ואיך אתם הכרתם בכלל? באנו שהוא לקח את אחותה, ואני הכרתי שהכיר את אחותה. אז אני הכרתי את אחותה שלי. ולא הכרתם קודם? זאת אומרת, לא, קודם לא. כי היינו קרובים למשפחה גם. אתם קרובים משפחה? כן. וכמה אתם? אני בן 22. 21. 18. מתי החתונה? החתונה עוד 3 שנים, מעט או 4. למה אתם לא יכולים להתחתן קודם? למה אין בית כבר? אני יכול להתחתן ואין לי בית. איפה לגור? בכוכבים, נכון. שיהיה לכם מזל טוב. תודה. יאללה, להתראות. אוקיי, להתראות, תודה. כל טוב. יאללה, ביי. איך התמונות? יפות. יפות? אין מה להגיד. כחתן יפה. מתי התחתנת? לפני שבוע. לפני שבוע. אז איך זה להיות חתן בן שבוע? טוב. טוב? אין מה להגיד. אין תלונות? אין תלונות, אין כלום. נראה בסוף. עדיין בדבש. עדיין טוב. עדיין בדבש. יעד, מה אתה עושה עם התמונה? יותר כך, בהתחלת הוידאו. מתי ככה התאהבת? זה לפני 10 שנים. התאהבת בה כבר לפני 10 שנים? באמת? חיכית הרבה זמן. בטח, עד שהכנו עצמנו. בית צריך לבנות, לא? והיא גם חיכתה, אה? חייב. צוורתו בלכמר. בחור יפה, לא תחכה. ואתה לא מרגיש את עצמך שאתה חריג? יש הרבה כמוך? ישנם את הנקראים חריגים, אבל ללא החריגים האלה, העולם לא היה מתקדם לדעתי. אם לקרוא חריג לקסטרו וחבריו בעם הקובאני, אז אני מקבל את החריג הזה. אתה אין לך גבולות. איך הגעת מטירה עד קסטרו? אני כנראה הגבולות שלי אבל הגבולות שלך אין לך גבול, אתה הגעת עד קסטרו, אתה מסביר לי קסטרו, מה פתאום מטירה אתה קופץ לי קסטרו? לא, אני מסביר לך מה זה חריג, מה שאתה קורא חריג. כן. חריג בכל חברה. בוא ניקח את וייטנאם כדוגמה. רוב העם הווייטנאם משתף פעולה עם הכובש האמריקאי. אז אלו שנלחמו בו נקראו חריגים הווייטקונג. בעיניך חריגים, בעיניי הם העם הווייטנאמי. והחריג הוא זה שמשתף פעולה עם הכובש. זה החריג. אז אני לא חריג, אתה חריג. אתה ושכמוך הם החריגים. אני החריג. כן. אני החריג ואתה חריג ואתה שילמת על זה. אני מוכן לשלם. אתה שילמת על זה. אני משלם יותר כי אתה לא מוכן לשלם. זאת הבעיה. אם שנינו היינו משלמים, הייתי משלם קצת פחות. אבל המהפכה שהיא אלימה, בוא נקרא לה עוד בשמה שקוראים לה, שהיא טרוריסטית, אני לא מצדיק אותה, בלי לפגוע באף אחד. כן, המושג טרוריסט מתאים לתוקפן. אתה לא מרגיש שאנחנו צודקים, כי אנחנו הרוב? ואנחנו בעלי היכולת, עשינו יכולת. אם אתה מתכוון כלכלית. כלכלית, בוודאי. כל דבר בעולם הוא כלכלי. כן, בוודאי. אתה לא יכול להגיד לי אתה מהפכה בלי כלכלה שאתה יכול לעשות שום דבר. כן, כן, תשמע, זה... אבל אנחנו הרוב, ואנחנו הצלחנו במה? אנחנו לא בעזרת ממסד ולא בכלום. הכל בזיעה, נכון או לא? כמה מאיתנו זכו הבייס ולא טוב. כן. אבל יש כאלה בינינו שהצליחו ברמה בינלאומית מיוזמתם האישית. כן, כן. זה לא הממסד. אין סתירה. אתה לא תגיד לי שאני לא מהפכן ושאני לא רוצה שהחברה שלי תצליח, ושאני לא רוצה לבנות את טירה יפה? לא אמרתי את זה. זה הרופא, וזה אני, האבא של התינוק, שעושים לו ברית מילה, מה שקוראים אצלכם בעברית. וזה אני.
חותכים את מה שחותכים, כל המשפוחים. כמו אצלנו. כמו אצלכם, המציאתם את הגלגל בטח. כן, הכל כמו אצלכם. זה היה בגן. אני זוכרת רק את חג פורים ואת חנוכה. בפורים זה היה מאוד כיף. אני התחפשתי לכיפה אדומה. אני התחפשתי לצו נינג'ה. זה היה יום הולדת שלי בתל השומר בגן. מה לומר, אני מתגעגע לגן ולכל החברים ולכל ילדי הגן הרבה. איך קראו לה הגננת הזאת? קראו לה זהבה. לא זאת זהבה. לא, היא הייתה איתנו בגן וגם בגן חובה. זאת לא זהבה, לא. לא, זאת זהבה, אני אומר לך. אבא? לא, זאת לא זהבה. אז מי זאת? אני לא זוכר, אבל נדמה לי ורדה, משהו כזה. אולי. את השיר הזה אנחנו זוכרים מאוד. מולדתי נבא. הנה, היא מחזיקה אותי. בשנה. לצערי, אני איש בודד גם כשאני נמצא עם אשתי וילדיי. גם כשאני יושב על שולחן אחד בבית קפה, עדיין זה לא מגרש את הבית. אני ממש בודד. וזה הדבר שבאמת מדאיג אותי. ואני לפעמים מרגיש כאילו המשוגע של הכפר. אני חושב שהגיל והחוסן הגופני גם משחק תפקיד. כשאתה יותר בוגר, יותר מנוסה, יותר... אז אתה מוצא שאפשר, יש אפיקים אחרים שאפשר לפעול. ולא רק בדרך האלימה. אם הייתה אפשרות להתמודד רק בכוח המוח, היינו חוסכים הרבה סבל. אני בטוח שאין פלסטינאי אחד שרוצה לראות דברים כאלה. כמו שיש, אני לא חושב שיש בן אדם שרוצה לראות דברים כאלה. בן אדם במובן המילה, כן? ואם מישהו מגיע למצב הזה שצריך להכין פרי תופת ולשים אותו באיזה מקום, הוא צריך לבדוק מדוע הוא מגיע למצב הזה. מי הביא אותו למצב הזה? זה מה שחשוב. שאנחנו גיסים במשפחה אחת, נכון. ואנחנו כמעט מאותו גיל. ומאותו הכפר, כן. מאותו הכפר. נכון. מאותה חברת צעירים. נכון. הסתובבנו לפעמים ביחד. חבורת צעירים. הסתובבנו לפעמים ביחד. נכון. היו חיים יפים, לא? כשהיינו קטנים, כשהיינו ילדים. כשהסתובבנו והגענו עד תל מונד ומשמרת והלכנו, שיחקנו כדורגל עם היהודים ולא היו מעזים לקרוא לנו ערבים, אלא היו קוראים לנו בשמותינו והיינו ידידים איתם. כן. כן, עם בני אדם כפרטים, באמת, לא היה לי ואין לי בעיה. אנחנו מדברים עכשיו, אתה בן 50. מה עסקתם ב-50 שנה? אני יכול להמשיך באותם רעיונות, ללחם עליהם. אלא אם רק כנסים, ישיבות, כמה דברים, כמה הרצאות, ופה ושם. אבל מה עסקת? לתכלס. מה שאתה חושב שמתאים לי. הלכת העונה לים? כן, פעם אחת.
תחייך לה. תזכור. תתחייך עוד קצת. תחייך. תאר לעצמך שאתה יושב פה. בדגדגים. חפש אולי רקע קוסמוס, מהירח, חלום. לא, אני מסתפק במה שיש. אתה לא עושה לחלום? אבל אתה, כן, יש לך הרבה חלומות ואני יודע מהם. אתה רוצה להיות במאי, אתה רוצה להיות סוחר תכשיטים, אתה רוצה להיות צבעי, אתה רוצה להיות זה, אתה רוצה להיות זה, הרבה דברים. אבל מה היית? הכל היית, מה לא היית? כל הכבוד אבל. מה שעשית... אבל אני רוצה שניסע ביחד, לאיזה נוף כזה. כן. הרשימה שלך נדמה לי שאתה צריך לטייל בעולם ולראות עמים. כן, זה מזון לנשמה, ודאי. כמו קריאת ספר גם כן. שזה מזון לנשמה, אבל... המזון לנשמה שלי זה לטייל בפלסטין. אבל לא נשאר פלסטין. שום דבר לא כתוב. למה לא נשאר? אני לא ראיתי כתוב. מה, ראית מולדת שמתאדית באוויר? אני לא נולדתי בה. נולדתי מצאתי מעולם אחר. חתכו לו את החלום, אתה יודע בגלל מה? הכל השתבש ברצח רבים. כן, חזרתי בארצה, כן. כן. בוא נצלם אותך יד. לא יודע להשתמש במצלמה. אתה תלמד אותי, מה? רוצה לצלם אותי על הרקע הזה? כן, מתאים לך ביותר, נכון. מתי אתה עושה את הסרט שלך? יכול להיות עוד חודש, עוד שנה, עוד שנתיים. עוד 10, עוד 20. ציל גוף, רקע שחור לבן. ככה אתה רואה את החיים. כן. לא רואה את החיים, אני רוצה לראות. הבנתי אחרת. שחור לבן. כנראה כל יום אנחנו מכירים מחדש, עוד הפעם. אבל לא למות עם סיגריה עם עשן. ככה היית רוצה? כן, עם עשן, אבל תכוון פה. כן. אבל המבט שלי, תסתכל על העיניים שלי, לאן אני מביט. אני מסתכל. יש חיוך, איך אני נראה? שנייה. סרט עושים כמו בחיים, ובחיים כמו בסרט. שני דברים מתערבבים ביחד, אם חוזרים אחורה זה כמו סרט, שצופים בסרט. מה שהייתי זוכר קטן, מה שציפיתי להיות, לא נהיה. ואני ממשיך עוד לחלום לאותם ימים שהייתי ילד, שהיה שוויון ולא הרגשנו באפליות. פתאום אחרי 67, כל היהודים פתאום, שאני מכיר אותם אישית, השתנו. הסתכלו עליי מגובה למטה. הערבים הובסו, והובסו עוד בהשפלות. והיהודים נהיו בחלום כזה, ומה הערבי יכול לעשות? ככה להישאר תמיד קרוב רחוק. עוד קיץ עבר, כמעט עובר והולך למטירה, ואוגוסט הולך לענם לו בשקיעה, ואני מקווה שהלילה יהיה גם קריר. אני שמתי אוטומט שנינו ביחד בינתיים. אף פעם לא צלמנו ביחד. תן יד. מה זה?
recreational drug that people were really dealing with was marijuana. Our arguments were forceful and effective, and the evidence was pretty strong that you could smoke marijuana and still be a successful businessman or businesswoman. It just wasn't a big deal. One August evening in 1976, in a suburb of Atlanta, society's tolerance for recreational drug use would hit its limits. That night, Keith Seward's daughter was celebrating her 13th birthday at a party in their backyard. Well, he saw flickering lights, and he thought they were cigarettes, and that was enough to alarm us because we, didn't want 7th graders smoking in our backyard. They were stoned, but we didn't realize at the time the red eyes, the kind of foggy expression, kind of clumsily pushing each other around, etc., going right past us as though we didn't exist. And that's when we got alarmed and said, the party's over. Call your parents to come get you. Seward talked to her neighbor, Sue Rushi, the next day. It was just stunning that kids from an academic and professional community where there weren't any divorces yet, there were few, if any, women working. None of the indices that suggested children might be at risk or anybody might be at risk applied to these kids, and yet there they were in the middle of it. And we were disbelieving when they came to tell us about it. It seemed so shocking. We ran into a great variety of reactions. Some parents, absolute denial, not my kid, or quite hostile in response. Other parents kind of upset but couldn't believe it. What educated us was buying High Times and Head and all those drug culture magazines. Once we started reading them, we began to learn what all this stuff was all about and began to spot the cocaine razor blade hanging on, some adults around their neck, or all the marijuana emblems on things, etc. Faced with this crisis, Seward decided to go to the library. But she found almost nothing to substantiate her fears about the effects of recreational drugs such as marijuana on children. Instead, she found an article by Dr. Robert DuPont of the National Institute on Drug Abuse. And so I fired off a letter directly to him at NIDA, very badly typed. I'm embarrassed to even look at it now, and just told him how upset we were about what seemed to be an undermining by governmental positions of what parents were trying to do. I looked at that letter and I said, she's right and I'm wrong. A very simple point she made, which is, I still think is very profound, is she said, when we're talking about marijuana, let's distinguish between marijuana use for kids and marijuana use for adults. She also made very clear that this support for decriminalization was seen as being pro-pot, and that had a very negative influence. That had a negative influence in her life. That had a negative influence in people's families' lives across the country, and I was personally responsible for that. And that really hit home. DuPont was a convert, but his friend the drug czar was much less sympathetic. What they were saying was both ill-informed and so antithetical to the strategies that we were pursuing. They'd make a lot of noise and they'd say, Carter's too liberal on drugs, we don't want treatment, we want more aggressive law enforcement, and these people aren't sick, they're criminals, and we want to lock them all up and put them in prison. And heroin isn't the issue, it's marijuana smoking by suburban white kids, our children, that we're worried about. And quite frankly, Carter and I had regarded these people as pretty inconsequential gadflies that you sort of see in politics, but were really of no particular consequence, and we essentially ignored them. In late 1977, Bourne came to Atlanta to give a speech. Seward arranged to meet him. She brought along what she and the other parents called the Bong Show. Bourne really didn't understand the kid drug scene. He'd worked in heroin addiction and all kinds of things, and really believed that's where all our focus should be. And so I found him quite dismissive and rude when I met him. And I just, all of a sudden, started pulling out of my shopping bags all the bongs and the comic books and the paraphernalia and said, Dr. Bourne, this is going on right here now. This is kids we're talking about.
Police in suburban Washington say it was to this drugstore 1 week ago Bourne's that a days were young numbered. woman brought a forged In July prescription form bearing 1978, he Bourne's was caught signature. writing a fraudulent prescription for Quaaludes for a member of his staff. And soon thereafter, Keith Stropp started getting calls from the press about a normal party that drug czar Bourne had attended. I began to get calls from New York Times, Washington Post, everybody, saying, we heard that Peter Bourne snorted cocaine at your party. Is that true or not? Initially, I took the usual route of saying, no comment, I don't have any idea, whatever. Then, in a sudden reversal, Stropp told the reporters to go ahead with their story. I made what I think was, without question, the stupidest decision in my life. And I said to them, you won't get sued. I don't contradict what you're saying. Bourne denied it, but the damage was done. President Carter could not afford the embarrassment. And poof, the guy is gone from the scene. It was in 36 hours at the time the original Washington Post story broke. It was just very dramatic. And I don't want to sort of seem so egocentric that suggest that the whole world revolves around me. But I think the real turning point in this was the moment that I left the White House. It ended the era of the focus on dealing with drugs as a public health issue. And from the point after I left, it then became a political, law enforcement, moral issue. Once Peter Bourne was gone, the parents worked closely with the DEA on a national law to ban the sale of drug paraphernalia. They worked with the White House Drug Office to revise or replace government publications that they felt might be construed as favorable to drug use. And Robert DuPont asked Keith Sheward to write a new pamphlet about marijuana for the National Institute on Drug Abuse Information. By 1980, the parents' movement had established more than 1,000 chapters nationwide. We very much underestimated the power of that movement, and that movement, in my opinion, is what led to the next 20 years of the war on drugs. The last political victory we won was when we decriminalized marijuana in Nebraska in, I think, 78. And for the next 20 years, we didn't win a single significant political victory in this country. President, in light of what appears to be a growing concern about the drug abuse problem, especially among teenagers, what will your priorities in be? 1981, Specifically, a new do president you was settling expect into to the have a White House. White House policy on drug abuse? Yes, I do. And in fact, it can be stated as clearly as this. I think this is one of the gravest problems facing us internally in the United States. I've had people talk to me about At first, President Reagan increased pledged to efforts to focus head his off administration on consumption or demand reduction. export into the United States of Interdiction, he drugs said, from wouldn't neighboring work. nations. With borders like ours, that as the main method of halting the drug problem in America is virtually impossible. It's like carrying water in a sieve. It is my belief, firm belief, that the answer to the drug problem comes through winning over the users to the point that we take the customers away from the drugs, not take the drugs necessarily. Try that, of course. You don't let up on that. But it's far more effective if you take the customers away than if you try to take the drugs away from those who want to be customers. We had a Perhaps the program in reality of the drug California, war again, had I not set call in them yet. At the time Reagan took over, the United States was already spending much more on law enforcement than on demand reduction, a reversal of the Nixon formula. And a crisis was unfolding in the streets of Miami that would pressure the White House to get even tougher. A business that once pretended to be fun and games had turned deadly. When the shooting began, the two guys that entered the store were firing .45 caliber Ingram submachine guns inside the store. Once they started firing, I began to wonder a lot what the hell it was really all about. And especially, you know, they say that the marijuana business is done with a handshake and the cocaine business is done with a gun. And all the violence that was taking place surrounding this business, you know, it was distasteful as hell to me.
The bloodshed of the cocaine industry was not created by the cocaine itself. The bloodshed and the violence and the assassinations and the many families and deaths and dead bodies and all these things that we saw from 1980 to 84 were a product of our doing, not the drug, not the effect of the drug. It was the law enforcement of collecting monies. It was the typical war of one group versus another, fighting for territory, fighting for transportation routes and distribution. The killings were over money. The vast sums of illegal cash, billions and billions of dollars, took law enforcement by complete surprise. Miami very quickly became not only the import capital of the United States for marijuana and cocaine, but it became the financial center for it. And that was evidenced by Mike the McDonald was a young IRS agent assigned to the Miami area. He worked the money side of the drug business. What is a cash flow study? Well, Treasury had done an analysis of the flow of currency going into the Federal Reserve System, coming out, and showed that in 1978 and 1979, the entire currency surplus of the United States was attributed to South Florida. Billions and billions of dollars of currency was taken out of the economy into the banking system, put back in the Federal Reserve, cash shipped back to the Federal Reserves in San Francisco, New York, Chicago, to go back in the circuit. That's when I look at that and said, not, aha, oh my God, this is beyond any imagination what we're dealing with here. It was unbelievable how much money was going into these banks in cash. We had people walking in with rope-handled shopping bags and deposit slips going into banks. We had 12 individuals in Miami who were depositing $250 million or more annually into non-interest-bearing checking accounts. And no reports were being filed, or very few reports were being filed. And not just Miami was affected. George Jung was now making huge sales in Hollywood. There was a tremendous market there. It was unbelievable. To sell 50 or 100 kilos in a matter of a day was nothing. And bring back the cash. How much? Pardon? How much are we talking about? As far as 100 kilos, $5 million. Overnight. Right. It became more of a problem to start to count the money and stack it. And, I mean, that took hours and upon hours and hours to do it and recount it and go over and over it again. It was tedious as hell. You know, money became an obstacle. You know, it started to take the fun out of the whole thing, believe it or not. How rich were you at this point? I didn't know, probably at that time, maybe 50, 60 million. We were selling cocaine at $72,000 a kilo. It cost us each kilo, to produce it, to bring it, our final cost of production of that kilo of cocaine went down to maybe $1,500. Now, so, I mean, the profit were, I mean, in the thousands and millions of dollars. How much money did you make from trafficking in cocaine? No podría decirles porque nunca llevé la cuenta, pero sí una suma considerable. I can't really tell you because I never really had it added all up. But it was a considerable amount. 1 million? No, más de eso. More than that. Más 2 million? Más More que than eso. that. 10 million? Más que eso. 20 million? Maybe. 25 million? Quizás no, por ahí, algo así. No Around that. sabría decirte exactamente. I really couldn't tell you exactly. The DEA would tell me that you made as much as 500 million or maybe $1 billion in the business. Ojalá eso fuera cierto. I wish that Están were true. equivocados. They're wrong about Eso that. sí que están equivocados. They're really wrong about that. How much money had you made? How much were you worth? No, yo no sé. No mucho. Es que eso No, hay I un don't dicho know. por ahí que We had a lot, dinero y but when let's castidad la talk about mitad de la money or mitad. sex, it's usually only half Pero true. no, es This un business,
As much as you produce, you spend just the same. It's an illusion. It's a myth. The business was not a myth. Back in South Florida, cocaine was not just the fastest growing business around, it was threatening to take over. Local economist Charles Kimball predicts if the drug trade continues at the present rate for 10 more years, the state will be economically dependent on drug dollars. Not to mention what social In late 1981, Miami citizens had seen enough. They began holding town meetings to bring national attention to what was happening. You're directed to covering up what's really wrong here. You can't change the image if you don't get rid of the problem. 2 days after Christmas 1981, Miami's city leaders came to Washington and forced the administration to scrap a proposed 12% budget cut at DEA and They were very Customs. serious about the problem, and that they were going They were to assured wholeheartedly that go in and Washington go to would work help. on it. If the federal government is not going to give any additional resources to South Florida, our situation will remain critical. What has happened now is that the public in South Florida has basically lost confidence in the criminal justice system. This is a federal problem. We're involved in a war against drugs. On January 28, 1982, the administration announced the formation of the South Florida Drug Task Force. Several hundred DEA, Customs, Coast Guard, and Treasury officers were reassigned to the area. More than $300 million worth of marijuana. Vice President George Bush was tapped to head the task force. For those that come in here and with their automatic weapons and their Lear jets and their boats all for petty cash, kind of cost of doing business because the profits are so big, put them away. Find them, cash them, arrest them, put them away where they belong. As arrests increased, so did the need for more judges and prosecutors. Assistant U.S. Attorney Dick Gregory was one of the prosecutors brought in to deal with the situation. Things had gotten so bad down here. You had the cocaine cowboys, the shootout in the shopping mall. You had the criminals coming from all sides. And the office here in Miami had something like 40 assistant United States attorneys and were totally incapable of dealing with it. The DEA was a quarter of the size of its present allotment. The FBI and the other agencies were just overwhelmed. They couldn't conceivably handle it. Just to take the seizures of narcotics that were occurring here and finding some place to burn them required them to put it on trucks and truck it all the way up to North Florida to a burn site to be able to destroy the drugs they were seizing. Arrests in the area covered by the task force are up 27%. Drug seizures are up about 50%. In late 1982, the area that's the covered by the president task who had force, said interdiction could never 35%. work, now The amount of declared the cocaine by task force a big 56%. success. And the street value of all these drugs is estimated at more than an incredible $3 billion. Force shows The what can problem be was achieved. that despite all the arrests and all the seizures, the amount of cocaine and marijuana flooding into South Florida was still rising. The drug warriors were mobilized, but they were still losing the war. The president's critics called it grandstanding. But unfortunately, this was a lot of politics. There were a lot of photographs taken with drug seizures, money seizures, but there really wasn't an organized effort. And don't get me wrong, seizures were being made. It was a matter of putting dope on the table, but not really attacking the root of the problem. For the DEA, the root of the problem was the Medellin drug cartel in Colombia. For the first time, the federal government was spending $1 billion on drug law enforcement, much of it on interdiction and street-level arrests. 20 years ago, I read a study in DEA. I'll never forget it. Done by our intelligence division, very well-documented study, that said the average drug trafficking organization, meaning from Medellin to the streets of New York or to the streets of wherever, could afford to lose 90% of its product and still be profitable. Now think of the analogy. GM builds 1 million Chevrolets a year, doesn't sell 900,000 of them, and still comes out profitable. That's a hell of a business, man. That's the dope business. The problem is that generally the
majority of dollars that the U.S. government spends in dealing with the drug issue is interdicting the drug traffic. Well, hell, even if you are wildly successful, you are not going to stop drug trafficking in the United States. America's drug warriors and the world's drug traffickers were locked in a rapidly escalating war. As the flow of drugs increased, the cost of fighting them soared. Yet as far as the traffickers were concerned, there was little fear that the Americans would ever be able to put them out of business. We fell on top of the world. We were invincible. We were totally untouchable. When the Medellin cartel was in full power from 1978 to 1983, what I call the cocaine bonanza, DEA was there just like the sun is there every single morning. We have to live with it. But we were not that afraid of it. We knew they were there. We knew there was intelligence. We knew there was surveillance. But we were scoring every single day. We score and we score and we score. And the ratio to score and failure was so fantastic that DEA became at times insignificant, really. We had good intelligence, maybe just as good or better than the DEA in those days. While law enforcement did not affect overall traffic much, they did win many battles. In 1981, they had convinced Prime Minister Lyndon Pindling of the Bahamas that Lader's highly visible Norman's Key operation had to go. Operation Carib resulted in the arrest of several of Lader's men. Norman's Key and the Carlos Lader empire was lost because of his own doing. Carlos became too confident and too cocky on what he was doing, on his operation. He developed this attitude that he no longer made it a secret or denied his activity with drug dealers, that he was a cocaine producer, that he was a member of the cartel. And from the last months in Norman's Key, he made the Bahamas his playground in a way that it offended the Pindlings, and the Pindlings were fed up and sick with him. Yeah, but they were making money off it. Oh, they were making money off it, but now they were suffering the pressure of the Department of Justice and the international community. They wanted to clean their act. They were about to lose. They were being driven out of office.